שלום, ברוכים הבאים לפטריוטים, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10. מה העניינים? תודה שבאתם, זה לא מובן מאליו בעינינו. אנחנו שמחים שאתם איתנו כאן הערב. סוף סוף העסק נפתח, יש ברים, יש מועדונים, יש יותר מועדונים, איזה יופי, החיים חזרו למסלולם. נוכל להעביר מחלות אחרות, סתם, אני צוחק, אל תקחו אותי ברצינות, אני רוצה שתראו מי התקבצו ובאו במיוחד בשבילכם. דרור קפח מחדרה! מה קורה? מצוין, מברוק, קיבלת מקום ראשון בהשפעה בטוויטר? כן, עברתי את ביבי. עברתם? כן. אתה רואה? אתה יודע מה זה אומר, אותו יחסמו אותך. תיזהר. לא, אבל אני יודעתי, אני לא מתמודד, יש לנו בליכוד מנהיג מכהן, עד שהוא לא... קרה לו אבל משהו בזמן האחרון. אבל משהו קרה לו, כן. אתה יודע, שפתחו את הכדורגל בשבת, כבר מתחילים לבוא קהל למגרשים, מתחילים להכניס קהל, גם לכדורגל, גם לכדורסל, רואים את האופק. כן, איזה יופי, איזה יופי. מדינה הראשונה, אגב. כן, שכחתי לציין שדרור הוא מחנך בישראל, כן, מחדרה. כן. יפה. באמת. לכבוד לנו. ועכשיו, בהופעה הראשונה בפטריוטים, אלן מזוז! אהלן, ערב מצוין, טוב להיות כאן ערב. מי את בעצם? תספרי לנו, יש לך 40 שניות לספר את קורות חייך עד שהתיישבת פה. וואה, רק 40 שניות? טוב, בואו נתחיל עם זה שקודם כל, כל מי שעוקב אחרי ברשתות החברתיות יודע שאני קודם כל מציגה את עצמי כפעילה פוליטית, חברת ליכוד, ציונית, אידיאולוגית, אחת שמשמיעה את דעתה. דעתה, עמדה לא מתפשרת. באיזה רשתות את פעילה? בעיקר פייסבוק, טוויטר, אינסטה, מוכרות. לא מצאתי את הטוויטר שלך היום כשחיפשתי. את בעברית או באנגלית? כנראה שלא חיפשת טוב. בעברית או באנגלית? בעברית. בעברית? כן. טוב. מאיפה את בארץ? אני מרעננה. וואלה. כן. אוקיי. אימא לשישה ילדים. לא נכון. לגמרי. די, וואו. אוקיי, סך הכבוד. ופועלת כבר המון המון שנים בכל מה שקשור למגזר הצרפתי בישראל. מה, את דיבותה צרפתי כאילו? משהו כזה. אוקיי. אז לא, אז איך הגעת כאילו, מה זה משהו כזה אם את לא... לא, אני נשואה לעולה חדש בצרפת, גרתי שם תקופה, יש לי גם כמובן משפחה שנמצאת שם. פעילה בזירה הזאת כבר המון המון שנים בפוליטיקה הישראלית. אוקיי. וזהו, אתה יודע, לאט לאט תכירו אותי, ניתן לכם ככה להתחיל. בסדר, ברוכה הבאה. תודה רבה. מקווה שתהני, כי יהודה שלזינגר למשל, אני לא יודע אם הוא ייהנה. שלום, נעים מאוד. מה קורה? בסדר, מה קורה? היא כוכב פתאום, כבר לא סופר אותנו, לא רואה אותנו. תגיד. מה, בא עם כתום? עוד מעט תפסיק לבוא עם כתום. חס ושלום. תגיד, איפה הצלחת גפילטע פיש הראשונה שאכלת? למה? מה קרה? לא, בכל מסעדות, עניינים, מה זאת אומרת? לא, זה לא... זה מה שעכשיו חשבתי, שבמרץ יחייבו איתי את הזאתי, הזועבי, להוכיח שהיא אוכלת גפילטע פיש, אתה מבין? מה זה, חגיגה? אנחנו אכזרים, אבל לא עד כדי כך. אל תגזים. תראו מי נמצא פה! מתפרץ לדלת הפתוחה. שלום לך, אדוני. שמח לכולם. אני בטוח שחגגתם. חגגנו, בהחלט. אני שמתי כל היום את שרית חדד, אתה תותח. ראיתי, לא הראית את טלי גוטליב? חשבתי שהיא ה... מה נשמע? לא רע, מה קורה? בסדר, אתה גר בתל אביב. איך אין כך? גם אתה. יצאת אתמול? לא, מה? כולם פה כאילו אפשר לחשוב. צאו לבר, צאו למסעדה, כאילו אין חיים בלי מסעדות. מה זה הדבר הזה? באנו פה לארץ, היה ביצות, עכשיו מסעדות. מה זה השטויות האלה? לגמרי. נכון? האמת, בלי ציניות מאוד משמח, באמת. כל הכבוד לאחד והיחיד. מנכ״ל פייזר. ברל כצנלסון. טוב, רבותיי, אם זה בסדר מבחינתכם, בסדר מבחינתכם, בואו נתחיל מה יכול להיות. יש כאן הישג אדיר למדינת ישראל, בעצם המדינה הראשונה שיוצאת מהקורונה. נשאר לנו כ1,000,000 בוגרים מעל גיל 50 לחסן, בכלל מעל גיל 16 לחסן. הערכה שלנו שעד סוף אפריל גמרנו לחסן את כולם, כלומר יצאנו מהקורונה, אבל צריך עד אז לשמור על המסכות, לשמור על הריחוק החברתי, אבל אנחנו ביציאה ברורה מהקורונה. טאדאדאם, דרמטי. דרמטי, הביא פה אמירה, הביא אמירה שלז, לא? הביא אמירה, אבל האמירה שלו גם צודקת, גם לפי הנתונים של משרד הבריאות. זה אומר, היום בוחנים כבר את הכל אחרת, זה לא שעכשיו אתה תבחן, יש לך 1,000 מאומתים, אז יגידו, רגע, רגע, יש פה סכנה, יש 1,000 מאומתים, אבל יש 5,000,000 מחוסנים, ולכן באמת הכל ייראה עכשיו אחרת. אגב, זה יוצא בול על היום הולדת שלי, אני בסוף אפריל, 27 באפריל, יצאנו מהקורונה, חוגגים, בום, שמפניות, קונפטי, הכל, יצאנו, חוגגים. כן, חתיכת מתנה. תוזמן בדיוק ליום הולדת שלך, או בדיוק לבחירות. אבל עכשיו ברצינות, לביבי יש מזל, צריך לומר את האמת, החיסונים עזרו לו מאוד פוליטית, גם הקורונה במידה מסוימת... לא רואים את זה בסקרים כל כך. להפך. מה היה קורה? לא היה חיסונים. אז יכול להיות שמצב, אולי בזכות החיסונים מאוד בכלל בתמונה,
אבל אני חושב שחלק גדול מהציבור לא יזוז בגלל החיסונים, האפקט הזה, כמו המשפט, בהרבה מאוד מובנים מוצע, וכן זוכרים, להערכתי, יש כאלה שזוכרים גם את מה שהיה פה לפני החיסונים. למה הכל פוליטי, יריב? למה הכל פוליטי? למה אפשר להגיד, תראו, בתוך פחות משנה, המדינה הראשונה בעולם שיוצאת מהקורונה, זה עזבו פוליטי, אה? אף אחד לא יודע מה קורה פה באיכילוב. תראו לי בבקשה את הציוץ של חבר איכילוב אבי שושן. חבר'ה, אבל אני לא יכול לקרוא את הציוץ בגלל שהמצלמה מסתירה לי אותו. תקנו את זה בבקשה, תודה. אלן, כן, בבקשה. אני רק רציתי להגיד, אתה אומר, יש לנתניהו מזל, אני חושבת שזה הרבה יותר שכל מאשר מזל. אבל בוא נתחיל ככה. מי שלא מבין שבנקודת הזמן הנוכחית... ערוץ 20 אומר לנו יש לו מזל. לא, היה... זה הרבה יותר מזל. גם מזל וגם שכל, אבל הרבה יותר שכל. בוא נתחיל מזה. אני חושבת שבנקודת הזמן הנוכחית, מי שעוד לא הבין את ההישג העצום שראש הממשלה הביא למדינת ישראל עם מבצע חיסונים, או שהוא לא רוצה לראות את זה, או שהוא... סליחה, הוא מנותק מהמציאות. מה שראש הממשלה עשה זה עבודה מדהימה. יש לי משפחה שנמצאת בצרפת, חברים שנמצאים באירופה. אני יכולה להגיד לך שכל התקשורת הזרה, מתחילת מבצע חיסונים, התקשורת שהיא לא בדיוק אוהדת את ישראל, תקשורת שהיא אנטישמית, שונאת מדינת ישראל, מעללת ומשבחת את ראש הממשלה, את מבצע החיסונים. אני חושבת שאפשר רק להיות גאים, שאנחנו היום חיים במדינת ישראל. הנה הציוץ של אבי שושן, דובר איכילוב. קל לזלזל ולהקנית, אבל מה שקורה כעת הוא בלתי נתפס, ואני לא בטוח שהציבור מבין את עוצמת ההיקף. כמות התקשורת הבינלאומית שמסקרת בהתפעלות את מבצע החיסונים הישראלי היא חסרת תקדים, כשרק לאיכילוב מגיעים מדי יום בין 2-3 צוותים ממדינות שונות בעולם, תחושת שליחות וימים של גאווה ישראלית. נתחיל מדברים טובים. אני נולדתי ב-28 לאפריל, אז נעשה ב-12 בלילה, נרים את הסיר. יפה. כן, תראה. איזה שנה? 82. אז תשכחו להזמין להם הולדת. כמובן, כמובן. תראה, מה שבצערי יריב עושה, ורבים בשמאל עושים כל הזמן, זה לנסות להוציא דיבת הארץ הרעה. חטא מרגלים קלאסי, מה שלא יהיה פה לא טוב. עכשיו היה גם את המיליארד דולר מהגז. לא טוב, יכלנו יותר, יכלנו פחות. גם פה, חבר'ה, אי אפשר להסתכל על הדברים האלה כל הזמן בעיניים של שמאל ימין. יש דברים עובדתיים, מזל זה פעם, פעמיים, אתה יודע, קרה לו מזל בביטחון, מזל בהסכם השלום. אי אפשר כל הזמן להגיד מזל. אני הולך איתך, אני אומר אחד, כל הכבוד על החיסונים. אבל... שתיים, בושה וחרפה על כל מה שנעשה חוץ מהחיסונים. ואם אתה אמיתי, ואתה רוצה להסתכל על המציאות... אבל אתה יודע מה אתה עושה עכשיו? על איך נראה נתב"ג, ואיך נראה... שנייה, מעולה. אתה יודע אבל מה אתה עושה עכשיו? וכל מה שעברנו... אבל אתה יודע מה אתה עושה עכשיו? אתה בא עכשיו לקבוצת כדורגל שניצחה 10-1 את הקבוצה השנייה, ואומר לה, למה קיבלת גול? זה מה שאתה עושה. אתה יודע, גם במלחמת יום כיפור ניצחנו 10-1? לא, ניצחנו. למה דיברת על יום כיפור? בדיוק אותו הדבר. ביום כיפור, אגב, ביום כיפור, לא, יריב, ביום כיפור ניצחנו 3-2 אחרי פיגור 2-0. ועדיין מציגים את זה כאילו בפיגור 2-0 עד היום. זה ההבדל, וזה מה שאתה וחבריך תמיד עושים. אני מסתכל על המציאות. אין לי שום בעיה לבוא ולומר, החיסונים זה הצלחה שגם נתניהו יש לו בחלק משמעותי. אבל לפני החיסונים וגם עכשיו יש מחדלים זועקים לשמיים, אבל... והם לא בגלל שמישהו פה טעה בדרך, הם נבעו מכך שהפוליטיקה ניצחה את ההיגיון ואת אבל את גם יש הציבור. תקשיב, יש מאמורות פה. יש מאמורות בדרך, ברור שלא הכל מושלם, אבל בשורה התחתונה בקרב הגדול, אז הפסדנו פה איזה מאבק קטן, שם מאבק קטן, אולי אני כבר לא מכניס אותך ליועץ משפטי ושושה ביטון וכל האלה ששמו רגליים, אבל בקרב המרכזי, בקרב הגדול, ניצחנו. אוקיי, טוב רבותיי, ניצחנו, ואחרי הפרסומות ניכנס לפוליטיקה, יש כמה כותרות, כמה דברים מעניינים, תהיו איתנו, אוהב. שלום, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, כבר 9:15, בואו ניכנס לפוליטיקה, מתאים? מתאים. מיד אחרי הבחירות, ביבי יפעיל את מזימת אפריל לבירוק מערכת המשפט ושלטון החוק. פיטורי שרי כחול לבן מהממשלה, מינוי אוחנה לשר המשפטים, הדחת היועץ המשפטי לממשלה, החלפת פרקליט המדינה, העברת החוק הצרפתי שתקנה לו חסינות, העברת פסקת ההתגברות והשתלטות על הוועדה למינוי שופטים. אם כחול לבן לא בכנסת, ביבי יפעיל את מזימת אפריל לפירוק מערכת המשפט ושלטון החוק. רק כחול לבן חזקה תעצור את זה. זה בני חזק או ביבי לתמיד. אתה יודע, נשמע דווקא ממש
אחלה קונספט. אני בהתחלה חשבתי זה קמפיין של הליכוד, רק בסוף ראיתי את הכחול לבן, לא הבנתי. כאילו מה, כאילו חלום כל הדורות. כל כך נורא, אני לא מבין, שלזינגר, מה, זה ההפחדה, מה? כמו... אנחנו לא קהל היעד. קודם כל, אתם לא קהל היעד, רובכם. האמת שגם אתה לא ממש קהל היעד. אנחנו שבועיים לפני הבחירות. זה השלב שבו יש רק דבר אחד חשוב, וזה להיות על סדר היום. כל השאר, באמת, שטויות. ליברמן היום באחד מהסרטונים, דרך אגב, הכי אנטישמים ever. אנחנו נתעלם ממנו, טוב שאתם מתעלמים ממנו. רוב הציבור החרדי למד להתעלם ממנו. טוב מאוד. או, זה בדיוק העניין, כי גם החרדים כבר למדו להתעלם, פשוט להתעלם ממנו. מרץ... זה עובד לו, הוא אירו בנדקטי. לא, לא, הנה, אתה רואה, היום היה, אתה אפילו לא יודע באמת על הסרטון הבאמת מגיע לזה. תגיד, סרטונים נגד הרפורמים זה גם אנטישמיות? אז או, יהדות התורה שמריצים את הרפורמים וכלבים, גם כדי להרים את סדר היום שלהם. זה אנטישמיות אבל? מרץ... לא! מי ששם כיפה על כלב... מי ששם כיפה על כלב זה הרפורמים, לא יהדות התורה. אבל לתקוף אותם על זה, זה אנטישמיות? אני לא חושב. להציג אותם שהם עושים בריצה לכלבים זה לא אנטישמיות. ברור שלא. אז גם לתקוף את החרדים זה לא אנטישמיות. אם אתה שם אותם עם כשתרות של 200 שקל, זה אנטישמיות. אבל אם הם רוצים יותר, יותר גרוע, היה יותר גרוע. ומעל הכל, מרץ שבאמת מחפשת לה איזה סדר יום, משהו להתעלות בו, מוצאי שבת, ניצן הורוביץ עם האמירה, לדעתי, הפתטית הזאת הלג. היום קרה להם נס שמתחילים להגב אותם עם הדבר הזה. אבל שמעו, המערכת הפוליטית... למרץ, אני גם חבר הנהלת מרץ, אני גם מייעץ למרץ. בכל מקרה, תצביע למרץ? כן, כן. למה אתה חושב הורוביץ אמר את מה שאמר? הנה היועץ. אני לא חושב שזה המצב, אז אין לי דילמה. אם הייתה לי דילמה כזאת, אז הייתי אומר... תצביע למרץ. אין שום בעיה. למי אתה מצביע? אני אצביע רק למלך. הבנתי. כן. תשמע, זה הזוי בעיניי שאתה אומר על החרדים שהם רוצים כסף, שאתם לוקחים כסף מכל ממשלות אירופה, מכל מי שקרן פלסטינית, קרן לא פלסטינית, קרן אירופית, קרן לא אירופית. אז לא נראה לי שארגוני שמאל יכולים לדבר על חרדים. איך אתה רוצה שארגוני שמאל אנטישמיות... יפעלו? מהאוויר? על ידי תורמים, לא, על ידי תורמים. על ידי תורמים, לא אחלה. אז אם החרדים מקבלים כספי מדינה, שהם גם משלמים במיסים, לעומת ארגוני שמאל, שמקבלים כספים, שנשווה את הסכומים, דור, נו, בכלל. אבל עזוב, אני לא רוצה שנלך לשם. לא, אוקיי, זה לא. תראה לכם כמה כותרות בעיות. זה רק נשים הרע. קודם כל, חבר הכנסת מיקי לוי מיש עתיד אומר, זה ירון אברהם מצייץ, אין לנו בעיה עם כהונת אנשי הרשימה המשותפת כשרים בממשלה. זה מנוף לחץ על בנט. השרה לביטחון פנים היא ביזבק, זה נראה לך סביר? זה נראה לי לחץ על בנט בשביל להגיד אנחנו נוכל להקים קואליציה גם בלעדיך. זה משחקים, זה לא באמת להערכתי הולך לקרות. אבל אז למה הוא אומר את זה? בשביל להפעיל לחץ, וגם בשביל להגיד אחר כך, שלא תבוא ותגיד לי, אני מפר הבטחת בחירות. רגע, אלה לא כותרת אחת לפני מלפיד, כן? אני רוצה לקרוא לכם. זה מעניין. לא בטוח שיהיה ראש הממשלה, גם אם נהיה עשייה גדולה בה. זה הסיפור. בשביל המטרה לסיום שלטון נתניהו, אני מוכן לוותר על הרבה מאוד דברים, כולל השאיפות האישיות שלי. זה הסיפור הגדול. לראשונה אי פעם מקום המדינה, יש מתמודד לראשות ממשלה, שנזהר שלא להיות בטעות ראש הממשלה שניתן לו לצאת. דרך אגב, דרך אגב, אבל אתה יודע מה המשוואה? 25 מנדטים הוא מקבל, הוא לא ראש ממשלה, 20 מנדטים הוא ראש ממשלה. השאלה זה מאיפה הוא צייץ את הדבר הזה? מתוך הבונקר? לא, לא, זה היה בוועידת הארץ. אוקיי, טוב שהוא יצא לציבור סוף סוף. תראה, אני חושבת שמהסרטון שראינו קודם היה איזשהו מסר אחד, זה היה או בני חזק או ביבי לתמיד, אם תשאל אותי. ביבי לתמיד, אני קניתי, אפשר לסכם. אני אגיד לך מה, האופציה של בני חזק היא לא כל כך ריאלית. היא לא כל כך ריאלית, אני חושבת שהציבור היום, אם אתה מציב בפניו את שתי האופציות... תראו, הסיפור הגדול פה שמרחף זה הסיפור של בנט. הוא נראה כממליך המלכים, ועומדת מולו דילמה, האם להיות סמרטוט של ביבי, גם עם תארים יפים, אבל סמרטוט של ביבי, ואחר כך... למה סמרטוט? למה סמרטוט? למה סמרטוט? ואתם סמרטוט של המשותפת? למה השפה הבוטה הזאת? אני אסביר. זה לא, אנחנו פה, אתה יודע... איפה הפוליטיקלי קורקט פתאום? אני אסביר. קודם כל, סמרטוט זה לא... בואו, נאמרו דברים יותר חריפים. ניסן הורוביץ סמרטוט? לא, הוא לא סמרטוט. אבל אני אומר לכם שמה שביבי עושה למי שנכנס אליו לקואליציה, הרי הוא בני גץ, זה בדרך כלל מקטין אותו. אבל אתם אומרים שהחרדים שולטים בנתניהו, אז מי שאיתו פתאום הוא סמרטוט, תחליט. אבל אני אומר, לנפתלי בנט תהיה אופציה, או ללכת לצד הימני, או להיות ראש ממשלה. של מי? למי שכאן חושב. לא בטוח. זה מה שיאיר לפיד בעצם אומר. ראש ממשלה של מי? זה מה שאחרים אומרים. ראש ממשלה של מי? ראש ממשלה של מי? מרב מיכאלי, ניצן הורוביץ, מה הוא יעשה שם? ואני אומר לכם, שמציעים לך להיות ראש ממשלה, או להיות, אתם יודעים,
קדימה, הסנג'ר של ביבי, נראה לי שהדילמה די ברורה. אני חושבת שיש הרבה יותר משתי אופציות, אני חושבת שאנחנו עוד רחוקים מהבחירות, יש עוד זמן, התמונה עוד יכולה להשתנות, יכול להיות שאפילו תהיה עוד התעוררות ויבין, ויבינו שהבחירה הכי טובה כרגע זה להצביע לליכוד בראשות נתניהו. אני חושב שתהיה בסופו של דבר אופציה אחת, שזה נתניהו עם 61, כי אני לא רואה אותם איך הם מרגישים. בדיוק, או שנתניהו מביא עריקים. לא עם החרדים, עם ליברמן או לפיד, ולא עם הערבים, ולא עם בלד, ולא עם אלה, ההוא מחרים את זה, וזה רוצה להיות ראש ממשלה. כלומר, אתה רואה את בנט נותן לו, אני לא אתה רואה את בנט נותן לו את ה-61. כן, אם יהיה 61, 100%, ברור. יש עוד דבר שאתה לא לוקח. אבל קרו עוד כמה דברים ברשותך של זינגר, ודיברת על מרץ, אז בואו נדבר על מרץ, בבקשה. ده بصير تصويت انت مع او ضد يعني بيجي بيحكوا لك كيف على الشغل تصويت مثلا لقضيه علاج المثليين اللي طرح وصار عليه الخلاف الى اخره يعني سامتنع. انا ما كنتش بتصرف زي اعضاء المشتركه وبصوت معه لانه انا كمان دور انا بنت المجتمع العربي انا بنت يعني بتراعي مشاعر المجتمع العربي وبتصوتكم كده بالطبع اكيد لانه انا بنت هذا المجتمع איך אומרים, ניכרים דברי אמת, היא אומרת, אני ערבייה, זה החברה הערבייה שאני חיה, זה פשוט כאילו, אבל זה בכל זאת היא במרץ. וכשאנשים שחושבים שאתה חבר כנסת ואתה פוליטיקאי, אז יש לך חופש להגיד מה שאתה רוצה, לא, ממש אין לך שום חופש, אתה הרבה יותר תפוס וסגור מכל הכיוונים, מאשר למשל להיות עיתונאי, כי יש לך את המפלגה, ויש לך את השיאה, ויש לך את היושב ראש, ויש לך את הציבור שאתה משרת אותו, שרוצה שתגיד את הדברים שבשמו אתה מדבר, והבחורה הזאת במרץ שיש לה דגל מסוים, והיום אחרי ההתבטאות הזאת, שברטו את השערות שנשארו להם על הראש, אז הם צילמו אותה, רק היה חסר שם עיתון כמו גלעד שליט, עם התאריך, תראו איך זה נראה. אני דוגלת בקידום זכויות אדם בכל קבוצה ומגדר על פי ערכי מרץ ודרכם. מרץ היא מפלגת זכויות אדם ודוגלת בשוויון בין ערבים, נשים, להט"בים בכל קבוצה בחברה הישראלית. אני פונה אל כל מי שנפגע ומדגישה כי אתמוך כמו כל חבריי במרץ בכל הצעת חוק שתקדם שוויון לקהילת הלהט"בים. מרץ היא הבית של השוויון, הצדק וזכויות אדם לכל אזרח בישראל. טוב, בסדר. קודם כל, זה קצת באמת מחמיר לב, אבל יריב, תראה, הם לא מקבלים הרבה קולות מהערבים בכל מקרה, למרות שאתה יודע, היא אומרת פה בעברית משהו אחד, בערבית משהו אחר, אבל זה במילא, הליכוד מקבל הרבה יותר קולות מכם. לפני שאני מדבר על קולות, אני מדבר אידיאולוגיה. מרץ, ברור לחלוטין מה עמדתה בנושא להט"ב, ומי שבחר להצטרף למרץ ידע בדיוק למה הוא בוחר. ואני שמח על ההעברה הזאת שיצאה, אני מניח שיהיו העברות נוספות בהמשך, אני שמח על הנחרצות... מה אתה אומר, שאם לא, אז היא יכולה לפרוש? אני לא... אם זה לא מתאים לה? אם זה לא מתאים לה. אם האג'נדה הזאת לא האג'נדה שלה, אז היא לא צריכה להיות במרץ, אבל אם זאת האג'נדה שלה, אז היא צריכה. גם ברעיון, היא אומרת, אני אמנע, כי לא נעים לי מרגשות הבוחרים, היא פוליטיקאית חדשה, היא לא פוליטיקאית משופשפת, אבל, לא, זה גם צריך לקחת בחשבון. אבל אני מאמין להעברה שלה, ואני גם שמח שמבחינת ניצן הורוביץ זה היה קו אדום, והוא דרש את ההעברה הזאת באופן מיידי ומהיר. אמרו לה מה להגיד, אתה לא מאמין להעברה. למה? אני מאמין בהחלט. כי מי שבא למרץ, הוא יודע בדיוק לאן הוא מגיע. זה כמו שהוא אמין לערפאת. אני בטוח אמין לערפאת. שערפאת היה אומר ליהודים משהו אחד, לערבים משהו אחר. אינון, אינון. אני לא אמנתי לערפאת. מי שאמין לערפאת זה נתניהו בין היתר, וזה אחרים. מה לעשות? אני האמנתי למציאות, והמציאות היא שערפאת היחיד שבא לעם הפלסטיני ואמר להם שתי מדינות לשני עמים. וזאת גם המציאות שלנו. בוא, שנינו יודעים שאדם אומר את האמת בשיח לפי תומו, זה מה שהיא אמרה. זה הוכח שוב בפעם מי יודע כמה. לערבים ולשמאל אין שום מכנה משותף חוץ מהשמדת מדינת ישראל כמדינה יהודית. לא השמדה במובן הפיזי, לא, חיסול במובן היהודי, לא במובן הפיזי. אני לא רוצה מדינה יהודית? לפי מה שאתה אומר, לא. אני בעד חוק השבות, אני בעד עינוני התקווה, אני בעד דגל ישראל. אני רוצה רוב יהודי, אתה אולי לא אכפת לך מהרוב יהודי. סבבה, אז אתה בעד מדינה יהודית, אני חוזר בי. הרי גם במצעדי גאווה, כשמרץ עושה, עיסאווי פריג' אף פעם לא שם, אתה יודע. הוא אף פעם לא שם, בטח לא בתמונות. כל לערבים הערכים המשותפים... הוא עוקד על הפלטפורמות גם. לא, הוא מגיע, זה לא נכון, הוא מגיע, חברים. יריב, אנחנו רואים את הדברים האלה. הערכים המשותפים הם ערכים שמרניים של הערבים. אם לא היה את הקונפליקט הלאומי הזה, הם היו מסתדרים הרבה יותר טוב עם אנשי ימין, הן מבחינת מאכלים, מוזיקה, מה שאתה רוצה, מנהגים. השמאל מוצא בהם... נכון, דעת. אגב, שים לב שהערבים, גם האויבים הכי גדולים שלנו, אף פעם לא מקללים את גדולי
גדולי הדור שלנו, הם תמיד מדברים על המנהיגים. אני מודה שאני מאוד אוהב את זה, כי יש פה מעבר להתבטאות הזאת הקטנה, יש פה איזה תהליך יותר עמוק, שנתניהו התחיל אותו בסיפור הזה של המסע שלו אל תוך הציבור הערבי. זה מסע יפה, זה מסע טוב, יש את החיבור הזה, זה כמו הסכמי אברהם מבחוץ, רק בתוכנו, והערבים עכשיו עוברים את מה שנגיד הרב רפי פרץ עבר, או סמוטריץ' עובר כמעט בכל רעיון, דווקא אולי בגלל שרואים אותם יותר חלק מהחברה הישראלית, וזה דרך אגב זווית קצת אחרת, אבל זה מקסים בהם. אני מסכים איתך שזה שהערבים חלק מהפוליטיקה, הרבה בזכות נתניהו והצורך שלו, זה גם שם עליהם את הספוטלייט בנושא הזה, ולדעתי גם יהיה שם שינוי בחברה הערבית, אבל מילה, ביבי בא שותה קפה, ביבי שותה קפה עם הבדואים, ואחר כך מכניס את סמוטריץ' ותנועת רגבים, שעוסקת בהשמדת הכפרים הבדואים מבחינה פיזית. אני חושבת שהדברים של הגברת היו מאוד מאוד ברורים, אי אפשר לבוא ולהגיד שדברים יצאו מהקשרם, במיוחד שאתה אומר שהיא פוליטיקאית מאוד מאוד ממוצע. כן, בואו, היא לא אומרת שהיא להגיד את זה. אני רק רוצה לבוא ולהעיר אתכם פה לאיזשהו טרנד שקם אצלנו בכל המפלגות בישראל, לבוא ולהצניח פתאום אנשים שאתה לא בדקת קודם כל מה הדעה שלהם או מה הם חושבים, האם הדעה שלהם מתאימה בכלל למצע. זה קרה עם מספר 7 גם במפלגת העבודה, שפתאום גילו עליה דברים. אבל זה קרה גם עם אורלי לוי, והיא עכשיו אצלכם בליכוד. אנחנו דרך אגב לא מתלוננים על זה, שיהיה יותר אבתיסאם עם זה, אנחנו בעד הדבר הזה. לא, אבל יש לכם את אורלי לוי בליכוד, זה בדיוק אותו דבר. אורלי לוי, תודה רבה. אני מבקש תשומת לב, נושא שיש בו רגישות, אבל אני מבקש להניח אותו על סדר היום. אנחנו מדברים על זה, ואני מציע שהוא יהיה חלק מהשיח הציבורי. צפיפות האוכלוסין והיקף הילודה, או קצב הילודה במדינת ישראל, אני חושב שהיא מהגבוהות, אולי הגבוהה, במדינות המפותחות. עכשיו, צפיפות יוצרת לחצים אורבניים, לחצי פיתוח. זה ברור. צפיפות יש בה, אתם יודעים, מונה ומכנה. במונה מספר האוכלוסין, במכנה שטח. עכשיו, יש ויכוח גדול, שאני לא יודע אם הממשלה הבאה תעסוק בו, על היקף השטח הלגיטימי להתפשטות, להתיישבות במדינת ישראל. אבל הוא מוגבל, והוא יוקטן, המכנה יוקטן, הצפיפות תגדל. ולכן, יש... לא, חבר'ה, הגענו לפאנץ', למה חתכתם את זה? בחיית אלוהים, אלוקים, סליחה. בקיצור, שר החקלאות רוצה לעשות מכסות של ילודה במדינת ישראל, מה דעתכם? אתה חושב שבתור אמא לשישה ילדים אני מורה להגיב על זה? אני אגיד לך מה, איזשהו קמפיין שאומר אל תיכנסו לי לרחם. אני חושבת שזה מתמצת פה את כל הדיון. מהאנשים שהביאו לנו את המכסות על ביצים, על חלב, עכשיו הוא גם רוצה להביא לנו מכסות על ילדים. אוי ואבוי, עם אנשים מהסוג הזה, גם מרב מיכאלי אמרה את הדבר הזה לפני כמה שנים, רצה רישיון להורות ודברים כאלה, זה התחלת הטוטליריזם, ברכתי המילה. זה התחלה שהמדינה רוצה לשלוט בכמה אתה תראה ילד, עם מי רישיון להיות הורה, כל הדברים האלה, אוי ואבוי לנו, אם אנחנו כמדינת חירות, כמדינה דמוקרטית, נגיע למצב שכזה, ויש לי רעיון בשבילו, אם הוא רוצה לפתור את הצפיפות, אפשר לבנות, אתה יודע, במזרח, יהודה ושומרון, אתה יודע, שם, יש המון מקום. אפשר גם בגלעד, אגב. לגמרי. כל אחד שיחליט, אני ליברל, כמה ילדים הוא רוצה, אם הוא בכלל רוצה ילדים, כי יש גם את הביקורת השנייה של אלה שאין להם ילדים, וזה גם לא בסדר בפני כמה אנשים, שכל אחד יחליט מה הוא רוצה. כן, למדינה יש איזו יכולת בכל זאת לעודד או לא לעודד. צריך לקחת בחשבון. עודד כן, לא לאסור. ברור, אף אחד לא מדבר לאסור, אנחנו לא עושים פה. אני רוצה לך מרמה ערכית, שאתה יודע, כל מה שבנו אצלנו על העם היהודי, זה ילודה, זה התרבות. עולם חופשי, יהודה, למה יהודי עולם חופשי? אני מאוד רוצה שישראל כמקום טוב שיהודים יוכלו לעלות לישראל. אבל אני גם מסתכל על העולם, אני מסתכל על האנושות מה לעשות, ואני מסתכל על הגודל של האנושות שהיא הולכת וגדלה במכפלות גדולות, ואני שואל את עצמי, האם אנחנו צריכים לתרום לדבר הזה? בואו נתקדם, בואו נתקדם. שהרשמתי אותך. והקולות מחפשים לשרוף את הקול שלך. שוב, בפעם ה... בחירות 2003, קליינר שורף 36,000 קולות. בחירות 2006, פרטל שורף 25,000 קולות. בחירות 2013, הם שורפים למעלה מ-60,000 קולות. 2015, יחד של אלי ישי, הם שוב שורפים, והפעם 125,000 קולות. בחירות 2020, סבב ב', שוב ושוב, למעלה מ-80,000 קולות. בחירות 2020, סבב ג', כאילו לא למדו את הלקח, 20,000 קולות, לפח. האם תיתן הפעם שישרפו את הקול שלך? הפעם מצביעים בטוח.
אוקיי, קמפיין נגד סמוטריץ' ובן גביר ששוב ישרפו קולות. מי מוציא את זה, שני זילגר? טענה של סמוטריץ' שזה בא מימינה, ימינה אומרים, בשום פנים ואופן אין לנו שום קשר לדבר הזה, אני דרך אגב מאמין להם. כן, נראה לי, זה לא נראה כמו איזה משהו סופר מקצועי כזה, אני לא יודע מאיפה זה בא. וצריך גם להגיד שבינתיים לפי הסקרים, לפי רוב הסקרים, סמוטריץ' ובן גביר עומדים על אזור 4.7-5.2. זאת אומרת, יציב פלוס מעל אחוז החסימה. דרך אגב, זה לא מבטיח להם שום דבר. ראינו גם את פייגלין מגיע לבחירות עם 8 מנדטים ומתרסק. ראינו את נפתלי בנט מגיע עם 7 מנדטים ומחפש פתקים. הם עדיין בסכנה. אני לא מתערב לימין איך שהם שורפים את הקולות שלהם. בוא, תהלו בשלכם. זה לא כזה משנה מי הפיץ את הסרטון, אני חושבת שבסופו של דבר זה המסר, המסר של שריפת קולות, ואני מבחינתי, כל קול שזה לא לליכוד, זה מבחינתי שריפת קולות. מרגיש לי שאת ליכודניקית, אני לא יודע מאיפה זה בא. באמת איך הגעת למסקנה הזאת? לא, לא, כי זה לא מדויק. אני אגיד לך למה. משהו עם משהו עם בראשות נתניהו. בהחלט להצביע לסמוטריץ', כי אם סמוטריץ' לא יעבור, זה שריפת קולות גדולה, כלומר. זה דילמת העשייה, צריך להיזהר מאוד, מאוד שסמוטריץ' יעבור. זה נכון באיזשהו נקודה, אבל היום הנקודה שאנחנו נמצאים בה היום, שאנחנו מדברים באמת על ראש ממשלה, נתניהו, מול האפשרות שחס ושלום לפיד, אנחנו נמצא אותו כראש ממשלה. לא, זה אין מה לדבר. זה שתי האופציות כרגע. אם סמוטריץ' לא עובר, הוא לא ראש ממשלה. סמוטריץ' חייב לעבור בשביל שהוא יהיה ראש ממשלה. בדיוק. אנחנו חייבים גם ליכוד חזק וגדול כדי למנוע באמת... זה לא משנה, אבל אנחנו... הנה, אתם מחזיקים אצבעות גם למנסור עבאס? לא, ממש לא. אנחנו בממשל פרלמנטרי, זה משנה גם הליכודים 50 מנדטים, אבל לא יהיה לו את הרוב הפרלמנטרי, זה לא יעזור. זה גם אני מסכימה איתך, תן לך כך לדאוג לקואליציה שלו. הקהל... אני כרגע דואגת... מה זה תן לו? אבל אם לא יהיה לו את הקלפים, הוא לא יוכל לדאוג. הקהל של סמוטריץ' לא מתלבט בין הליכוד לבין סמוטריץ'. זה לא שהכל מתבזבז. לכן אני חושב שאם... קודם כל זה לא כתבה מכפישה, סמוטריץ', זה לא מכפיש, זה סוג של מישהו מנסה לשים מקלות בגלגלים. לא יודע אם זה ימינה, לא יודע אם זה שמאלה, לא יודע מי זה. לא, לא, גם יש אנשי ימין שבמה שנקרא בהצבעה אסטרטגית, הולכים להצביע לסמוטריץ'. נכון, נכון. תראו, גם סמוטריץ' זה בטוח ממשלת ימין, זה לא שאתה שורף קולות, זה לא שאתה נותן לבנט או לסער. כמומחן לגוואלד, אני יכול לומר לכם שכשהמפלגה מתנדנדת, יש אנשים שבורחים ממנה כי הם רוצים שהקול שלהם יהיה בטוח, ויש כאלה שבאים אליה כי הם רוצים לעזור לה להתרומם. על פי המחקרים שאני מכיר, כמות האנשים שבאים לעזור גדולה יותר מכמות האנשים שפוחדים. כן, אבל פה קוראים לברוח. בואו נמשיך. אני רוצה לראות שהם לא נותנים את זה. אתה בא, עם כל החברים שלך, אתה בא למשרד ראש הממשלה, למשרד המשפטים. יכול לצאת לך. זאת הבעיה, נגיע גם לשם. שם. We're gonna walk down to the capital. זאת הבעיה, נגיע גם לשם. שם. ביבי קורא לקחת את החוק לידיים. אם זה קרה שם, זה יקרה גם כאן. משימת אפריל של ביבי לפירוק מערכת המשפט. רק כחול לבן חזקה, תעצור את זה. זה בני חזק, או ביבי. טוב, נו, בסדר, יאללה, עכשיו כל דבר, עכשיו הוא אמר, והוא בארץ הדמוקרטיה, היינו כבר בסרט הזה, לא? דיברנו על זה. הבנו את העניין, לא? אתה יודע, אני לימדו אותי שנים, כולל בשנה האחרונה בבלפור, באמצע מגיפה שמשתוללת, שהפגנות הם נשמת אפה של הדמוקרטיה. עכשיו מתברר לי, לא עכשיו, אבל עכשיו שוב מתברר לי, שתלוי נגד מי אתה מפגין. אם אתה מפגין נתניהו, אז אתה דמוקרט. אם אתה מפגין נגד אנשים אחרים, לא משנה מי זה, המאמן של הקבוצה שאתה אוהד, או הפקיד במס הכנסה, או השופט בבית המשפט, פתאום אתה נהיה מחריב הדמוקרטיה. מנסים שוב לעשות דה-לגיטימציה להפגנות שכאלה, מותר לאנשים להפגין נגד ראש ממשלה, נגד שופט, נגד נהג אוטובוס, ונגד כל מי שרוצים, כל עוד זה נעשה, לא אלים. שהיה הפגנות בכיכר גורן נגד היועץ המשפטי לממשלה לפני הגשת כתב האישום. הפגנות שלכם. אתם טענתם שזו הפגנה לא לגיטימית, כי היא מטרידה את היועץ המשפטי, והיא מנסה לשנות את דעתו. עכשיו זה לגיטימי, טוב לדעת, אני שמח על התיקון. אני לא טענתי, אני קבל צ'ק פתוח, מותר להפגין נגד כולם, כולם נגדך ונגדי. היא נון ציני. אבל אנחנו מתקרבים לנקודת רתיחה. נקודת רתיחה שבה יהיו תוצאות בחירות שאולי נתניהו לא יהיה ראש הממשלה, נקודת רתיחה שיתחיל משפט עם 3 פעמים בשבוע, וכן, יכול להיות מצב שבאמצעות מילים יהיה אפשר לשלב המון, להגיע למקומות מסוימים ולשנות... אז הם משפיעים על השופטים כל ערב באולפנים. זה יהיה בארצות הברית, בטראמפ עשה את זה, זה לא לקרות גם פה. מי שניסה לפרוץ לבלפור זה השמאל, בסדר, טוב. אני עברתי פה בדרך ליד משרד המשפטים, אני יכולה להגיד לך... מי צייץ? אוקיי, איילת קלש צייצה, אתה מצליח לקרוא את זה? חמודה שוחרת שלום נכנסה הבוקר לבית בחוות שדה אפרים, כשהיא חמושה בסכין, וניסתה לדקור יהודיה, או שמה להכין סלט. את זה בית המשפט יקבע בהתאם לאורך הסכין וילדותה השוקה של המחבלת.
המתיישבים השתלטו על המחבלת, בואו נקווה שלא יעמידו אותם לדין בגין הפרעה למחבלת בעת מילוי תפקידה. טוב, תגובות מהקהל. בבקשה, תגובות מאגף שמאל. תראה, שיש פיגוע, אז אני אומר, היה פה פיגוע ואני מגנה אותו. ושיש סימני שאלה, אני שם סימני שאלה. בשדה אפרים, לפני כמה שבועות, הגיע פלסטיני ולא חזר משם. טענו שהוא רצה לפגע, הוא לא היה חמוש, ירו בו, הם טוענים שהוא הלך מכות, דפק בדלתות, סיפור מוזר מאוד. פה היה סכין. זה, רגע שנייה, גם פה סיפור מוזר, כי על פי הדיווח שאני קראתי, היא בכלל הגיעה בלי סכין, ומי שרוצה לדקור... והסכין לא מגיע, רגע, לא, אני לא יודע מה היה, אבל משהו מוזר קורה בשדה אפרים. אני אומר לכם עוד פעם, אין לי רחמים לפיגוע. בהחלט, מציע לך לבדוק את זה. מדובר באמא לילדה בת חודש, אחות במקצוע. למה היא צריכה להגיע פיזית למקום? ולאיזשהו אירוע מאוד מוזר דרך אגב, גם לא הרגו אותה ואני שמח על זה. אני אגיד לך, אני אגיד לך משהו את זה, תבדקו. אני עכשיו רוצה רגע לעשות יריב, אתה זוכר את הבדואים שניסו לאנוס את הבת 12 בזה? במקרה הבת 12 הייתה שם, הם עברו, אני לא יודע מה היה שם כי לא הייתי. לא, אני אומר. יכול להיות שבטעות הבגדים נפלו, אני לא יודע. למה היא גרה שם, אני לא יודע. מה עשתה בשעה מאוחרת, אני לא יודע. זה מה שאתה עושה. זה ממש לא מה שאני עושה. אלקיאן, שאתם טענתם שזה היה פיגוע וזה לא היה פיגוע. אז אני אומר לכם, יש לי שאלה על האירוע הזה, כמו על האירוע שקרה לפני שבועיים. 10,000 פעמים אחרות, שאתה אמרת שלא היה פיגועים וכן היה פיגועים, אז בוא נגיד שאחוזי ההצלחה שלך. בדרך כלל, שיש סימן שאלה והאותיות הטעות לא מסתדרות, אני מציע לבדוק. בפיגוע של טוויטר, הילד קלש נחסמה מאז, אוקיי, בסדר, בואו נצא להפסקת פרסומות. תודה שעזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ9-10. היה יום האישה הבינלאומי היום, אם לא שמתם לב. בואו נראה. התופעה הנוראה של אלימות כנגד נשים, בדומה לתופעות של אלימות ופשע בכלל, הגיעה לממדים קשים מנשוא בחברה הערבית, הנענקת תחת גל נורא של רציחות ואלימות, גל הפוגע בכל רבדי האוכלוסייה. טוב, אז מה אתם אומרים? זה בעיה של המגזר הערבי, או שאנחנו בבעיה הכללית בעניין הזה של נשים, או שקצת מגזימים פה עם כל הזה? מה את אומרת, אלן? בתור אישה, קודם כל, אני מאוד שמחה שיש את היום הזה, אני חושבת שזה יום מקסים. אני לא הייתי מגדירה את עצמי כפמיניסטית, ואני לא בעד כל השיח הפמיניסטי, אבל אני חושבת שהשיח צריך להשתנות קצת. יש את השיח קצת של, אתה יודע, של אוי אוי אוי, אנחנו לא שוות מספיק, ואנחנו לא ב... שיח היום הוא לוחמני, הוא לא... לוחמני, הוא צריך להיות לגמרי ככה. אני חושבת ש... צריך להמשיך ולהדיר את הנשים ולהראות כמה אנשים יש לנו היום בקדמת הבמה, נשים פורצות דרך בכל תחום אפשרי, באמת. נשים שעושות ומשלבות גם פרנסה וגידול ילדים ולימודים וכו' וכו' וכו'. אני חושבת שאתם מברכים כל בוקר, ברוך שלא עשה אני אישה. אני מברכת ברוך שעשה אני כרצונו, אני גאה להיות אישה, אני שמחה להיות אישה במדינת ישראל. אני חושבת שזה צריך להיות השיח, להמשיך עם זה ככה. אני מרגיש שזה יום שפוגע באישה. זה יום שהוא פוגע באישה, זה... כאילו הופך אותה אוטומטית למשהו שיותר טוב, שצריך לעודד אותו כאילו להיות כמוני. כאילו, עכשיו, לא יודע, כאילו, יש כתבות פוליטיות בתחום שלי מצוינות או תחיות, יש חקיות נפלאות, הרבה יותר טובות מגברים. כאילו, זה קצת מוריד להם, לא? בגלל זה אני אומרת, השיח צריך להשתנות. השיח באמת צריך לבוא ולהביא את אותם נשים מובילות לקדמת הבמה. כן, אבל זה כאילו כל הנשים קרחצן ועכשיו צריך לעודד אותם. לא, זה לא מצב. יהודה, יש משהו במה שאתה אומר, שיום האישה הרבה פעמים נתפס באור. תראו איזה יופי, הצליחה להגיע לאנשהו למרות שהיא אישה, או תראו את הנשים עמוקות, תראו את הנשים שמרוויחות פחות, ויום הקורבנות. מצד שני, יש מציאות, שהמציאות הזאת צריך להתכתב איתה, ויום האישה זה יום שקודם כל מייצר מודעות. אז למרות שאני מסכים בחלק מה שאתה אומר, אני עדיין מעדיף שיהיה יום אישה. לא, אין לי בעיה ספציפית. זה לא למרות שהיא אישה. למה יש יום המזרחי? זה בגלל שהיא אישה. למה יש יום האישה, אין יום המזרחי, קפח? טוב, לקחת לי, אבל לא משנה. קודם כל, יום האישה זה דבר חשוב, כי באמת נשים במאה, 150 שנה האחרונות בהחלט עברו דברים. תשמע, גם במדינות דמוקרטיות, עד לפני 100-120 שנה, לא היו לנשים זכויות הצבעה. חשוב. אבל גם הזרמים הפמיניסטים מתחלקים לפמיניזם הליברלי, שכמו שאלן אומרת, אני רוצה בסך הכל להיות שווה לנשים, אני לא רוצה לדרוס את המין הגברי או דברים מהסוג הזה. ואני רק מזכיר, אינון, אתה גנבת לי, אבל הייתה פה ראש ממשלה אישה, נשיאת בית משפט עליון אישה, נגידת בנק ישראל אישה, פרקליטת מדינה אישה, המון המון נשים עברו, לא היה בתפקידים האלה מזרחי, אולי אחד באיזה מקום נידח. שווה לחשוב על זה. בישראל כמובן, לא, בעולם זה לא... אני רוצה יום המזרחי הבין מזרחי. זה חוויה. מזרחית. והמזרחיות. אם יש מישהו מוקד...
קלה בקונטרול? קונטרול, אל דיליט, תלוחץ על הפליי. יש שם חץ כזה. טוב, יריב, אתה רוצה להתנצל בשם הציבור שלכם על חילול קברים בהר הזיתים? זה היה בהר הזיתים, לא? כן. תמיד זה בהר הזיתים. כן, להתנצל, אתה אומר. נתנצל בבקשה. לא, אני צריך גם להסגיר את עצמי למשטרה אחרי השידור הזה. למה הקברים היו שם? מספיק שתתנצל. תגיד לנו למה הקברים היו שם. דבר מכוער, ועל כל דוגמה כזאת אני אביא לכם דוגמה של... למה? לא תביא לנפוך. למה? לא תביא לנפוך. אני אביא לך. חציית כל הקווים האדומים, צריך להגיד את זה, לא להתבייש להגיד את זה, זה בסדר. וצריך להגיד מילה טובה דווקא למשטרה. יש קווים אדומים יותר קשים. צריך להגיד מילה טובה למשטרה. שגם אותם הם עוברים. לא, ואנחנו צדיקים. נכון, טוב, אני רוצה שנספיק עוד אייטם. בוא נספיק עוד אייטם. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10. ביקשנו לפני הפרסומות לראות מי צייץ אחרון שעוד נספיק. בבקשה, תראו לנו אותו. מי צייץ? מי צייץ? או, בבקשה, שלזינגר, תקרא לי. ייתכן שמדובר בשני מנובלים. רגע, קודם תגיד, זה נחמיה, לא? זה נחמיה גרשוני, כן. ייתכן שמדובר בשני מנובלים שרואים לכלא ארוך. ייתכן שלא. ההחלטה לשים להם פלנלית על העיניים, להוריד על הברכיים, לצלם ולהפיץ, צריכה להחריד כל מי שרוצה בישראל. חזקת חפות בסיסית. בקיצור, יש שם את התמונה הזאת של השני חבר'ה שזה, הורידו אותם לברכיים, פלנלית, מצולמים. אז הוא יוצא נגד זה שצילמו אותם עם פלנלית על העיניים. אם הם היו יהודים, היינו פותחים עם זה את האייטם, ופותחים עם זה את התוכנית, או לפחות מדברים על זה בהרחבה. אם זה היהודים לא נשיגו נשק לחייל. באמת? אין יהודים שגנבו נשק? אני אלמד לך שיש כמה. חלקם אתה מכיר. בכל מקרה... לא הבנתי מה הבעיה. מה הבעיה? כן, מה הבעיה? זכויות הנאשם. מה הבעיה? זכויות אפילו האשם. הם חטפו נשק מחייל. נכון, אתה לא משפיל אותם ככה מול המצלמות. באמת? כן. ככה אני לא משפיל אותם? יש הנישה. בישראל יש הנישה. בוא. איפה חזקת החפות של נתניהו כשצריך אותה? הוא, אני לא ראיתי את נתניהו עם פלנלית על העיניים. נכון, ברוך השם, ברוך השם. גם לא על ספסל נאשמים. אבל בוא נגיד שלאלה אתה נותן חזקת חפות הרבה יותר ממה שאתה נותן לנתניהו. תראה, הבעיה... למה לא מדבר על זה שמקפידים על מסכות? הבעיה המרכזית פה, בציוץ הזה, זה לא... תשמע, הצילום הזה אולי יש טעם טוב, טעם פחות טוב, יכול להיות. הבעיה שיש אנשים, אזרחים, ערבים לרוב, שמנסים לגנוב נשק מחיילים בלי להתבלבל. זאת הבעיה. לא פלנלית כן או פלנלית לא, זה באמת הפרט הקטן. אתה יודע למה הם ניסו לגנוב נשק מחייל דווקא? למה? כי לחיילים יש נשק. אז לא, אז בוא, אחלה, אז שיגנבו, מעולה, אז שיגנבו, מעולה, מעולה. הם גנבו נשק מחיילים לא בשביל לרצוח את החייל, אלא בשביל לעשות כסף, כי זאת פשיעה. ובפשיעה צריך להיאבק. אז מה? זה איננו טרור, זאת פשיעה, וצריך להיאבק בה. אני אומר פחות. חבר'ה, מדברים על נשק. ברגע שאתה חוטף נשק מחייל, צריך לנטרל אותך בצורה אחרת לחלוטין. אם הוא היה לו נשק, אבל לקחו לו את הנשק. חייל נורמלי, היה יורם, חסל אותם. יריב, אתה מגלה קצת. בצבא נורמלי, סליחה, לא חייל נורמלי. על גרפיטי... שנותנים לו לעשות ניבים... על גרפיטי אתה יותר מחמיר. על גרפיטי אתה הרבה יותר מחמיר. לא נשפטו, אבל אתה לא צריך לאבד צלם אנוש ולעשות... זה לאבד צלם אנוש. כמו התמונה הזאת, נכון? בוא, זה לא איבוד צלם אנוש, בוא ניכנס קצת לפרופורציה, לא מדובר בצדיקים גדולים, לא נורא, רגע, לא נורא שגם יצלמו את זה ויפיצו את זה, ואולי, אולי קצת זה גם יוסיף משהו להרתעה שלנו, ואנשים יחשבו פעמיים אם הם מתנפלים על חיילים, זה בסדר גמור, בוא, ראינו הפרות קשות מאלה, זו תמונה שהיא בסדר גמור. טוב, סיכמנו את העניין? בואו נתקתק. אז חוזרים למסעדות, וזה כיף גדול, ומגיע להם, כי באמת שנה שלמה הם היו סגורים. אבל אני רוצה לבקש כאן מבעלי המסעדות, אל תנצלו את זה. אנחנו רוצים לעזור לכם, רוצים לפרגן לכם, אל תשחטו אותנו במחירים. המבורגר לא יכול לעלות 90 שקל, פיצה לא יכולה לעלות 70 שקל. אנחנו נפרגן לכם, תתחשבו בנו, נעבוד ביחד, יהיה בסדר. אתמול התפרסם שהזמר עופר לוי חלה בקורונה. עופר לוי אין לובי תקשורתי ואין אנשים שעשו לו קמפיינים ואין אנשים שהתפללו בשבילו. אז אני קורא מכאן, כל מי שרוצה ובא ומוכן להתפלל לרפואתו של עופר יואל לוי בן חנה,
שיחלים במהרה, שתעבור הקורונה, ובעזרת השם גם אחזור להופיע. אמן. דווקא ביום האישה, נשים פלסטיניות במזרח ירושלים רצו לציין את יום האישה, ואז מה קרה? הגיעו שוטרים וסגרו להם את האירוע. אירוע שאמור לדבר על העצמה נשית. עכשיו, במזרח ירושלים חיים אנשים שהם לא ישראלים והם לא פלסטינים, אז אנא תחליטו, או שהם מצביעים לכנסת או שהם אזרחים פלסטינים. אם הם אזרחים פלסטינים, תנו לנשים לציין את יום האישה. אני רוצה לדבר איתכם על רגע משהו מאוד מאוד רציני. אנחנו הגענו באמת ל-6,000 מתים ממחלת הקורונה. כל אדם כזה, באמת, זה עולם ומלואו. אני איבדתי את סבא לא מזמן, בדיוק למחלה הזאת. אני קוראת לכם מכאן, לכו להתחסן. באמת, תנצלו את ההזדמנות הזאת. אני רואה מה קורה בעולם, במדינות מערביות אחרות. אין להם את הפריבילגיה הזאת. לכו להתחסן. אוקיי, רבותיי, תם הטקס. תודה שהייתם איתנו. תודה לדרור קפה, לאלן מזוז, ליהודה שלזינגר, לריב אופנהיימר. תודה לכם כאמור, אנחנו בעזרת השם. נהיה פה גם מחר, בשעה 9:00 עד 10:00. אחרינו, בועז גולן עם האולפן הפתוח, הוא יהיה כאן עם כל אורחיו. ועד אז שיהיה לכם המשך ערב טוב. ואתם יכולים לצאת, לבלות, לשתות משהו, לאכול משהו, זהו, הכל נפתח. ברוך השם, ביי, להתראות, אוהב.